אני בשוק. אני לא אוהבת שעושים לי דברים כאלה. תעשה את זה אדוק. תן פה קשר, תן פה קשר. די. תעצור. מה קורה מקסימים? מה קורה מקסימות? ברוכים הבאים לעצמך שבו אבל הכל יכול לקרות. והנה מיכאל, שהפעם הוא לא באילת. והסתפרתי. יש לך את הפאה? הכחולה? אי אפשר לעשות כזה שחר, אני לא רוצה שחר. תשאל אותי מה קרה, ואני אגיד בסדר שחר, אני הולך לספר לך מה אנחנו עושים היום בבלוג. שחר, אתה יודע מה אנחנו עושים היום בבלוג? כן, אני כתבתי את אנחנו מחזירים חבר מאוד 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 טוב שלנו לתוך הבלוג שאתם מעריצים חבר'ה. קבלו במחיאות כפיים את שימיצ'נגה! חברים, הערוץ של מיכאל, תהנו. אנחנו- זוז, תקשיב. אז היום אנחנו עושים את ולוג שימיצ'נגה. מי שלא ראה את ולוג שימיצ'נגה הראשון, הנה פה, הנה, אתה רואה את הכרטיסייה פה? אפשר ללחוץ פה ולראות אותו עוד פעם. ולוג שימיצ'נגה זה בעצם ולוג שבו אנחנו ביקשנו מכם לרשום לנו חפצים בתגובות שאיתם אנחנו נעשה קסמים. פעם קודמת מיכאל בחר את החפצים, היום אתם הולכים להיות אלה שיבחרו. יש לנו מלא תגובות. כאן הרוב שם זה מסתכלים. מיכאל, אני חולה עליך, וואו, איזה מצחיק אתה. מצחיק וצנוע. לא כתבו צנוע. בקיצור, כתבתי את כל החפצים שהם כתבו. אנחנו הולכים להגריל את החפצים, ומה שאתה מגריל, אנחנו נכתוב כאן. אנחנו עכשיו הולכים לפתוח אותם, ומה שיוצא, אנחנו כותבים כאן, ומתחילים. תקריא לי מה יש לנו. כן, אתה מוכן לראשון? כן. קובייה הונגרית. קובייה הונגרית. מה עוד? חוט דנטלי, לא בא לי, אני לא משתמש בזה. חוט דנטלי. פחית שתייה. חבר'ה, קורנפלקס. מה מצחיק בקורנפלקס? מה נעשה עם קורנפלקס? מה עוד? בורג. בורג. זהו, שנפל לך! לא משנה. צנצנת זכוכית. ואחרון חביב, חבלים. אולי זה חבלים, כאילו מלא פעמים חבל. עכשיו תשמור לי את המשחקי מילים לבלוג. טוב, יאללה, אני הולך להביא. קובייה הונגרית זה קל, יש לי פה נכנס, שימיצ'נגה, בפנים. בורג צריך להיות לי פה. עושה הכל בעצמו. זה מספיק בורג? זה סבבה לחבלים? חבלים בפנים, וואי, זה תופס לנו את כל המקום. בואו נעלה להביא את שאר הדברים למעלה. נראה לי זה זמן טוב להגיד שהחפצים האלה שאנחנו בחרנו זה חפצים שאתם כתבתם בתגובות. אז אם אתם רוצים להיות חלק מהוולוג שימיצ'נגה הבא שלנו, כל מה שאתם בסך הכל צריכים לעשות זה לרדת עכשיו למטה בתגובות ולרשום חפצים הזויים שעולים לכם לראש, שאני ומיכאל נאלתר איתם קסמים משוגעים. אז לכו עכשיו לתגובות ותרשמו למטה איזה חפצים מטורפים שעולים לכם לראש, ואולי אתם תהיו חלק מוולוג שימיצ'נגה הבא. טוב, חוט דנטלי יש לי פה. שחר, הנה, הבאתי את הכדור פילאטיס. לא נבחר כדור פילאטיס. גם לא נראה לי שייכנס לשימיצ'נגה. פחיות, הבאתי 2, ליתר ביטחון. קורנפלקס. רוצה להביא חלב? לא. מי יכול קורנפלקס בלי חלב? צלת, זכוכית. זהו, אנחנו מוכנים לבדוק שימיצ'נגה. עכשיו רק צריך להחליט למי אנחנו הולכים. מרגי. אני אתקשר למישהו. אנחנו בדרך, ואני עוד לא כל כך יודע למי. האמת שבא לי ממש ללכת למרים גדיאל, יוטיוברית שלא ראיתי ים זמן. אם היא בבית אנחנו הולכים אליה, בוא נראה אם היא זורמת איתנו. הלו. מרים, מה קורה? שנים! מה זה? לא קטעי, מה איתך? מרים, תגידי לי אם את זורמת או לא. באופן כללי לא, אבל על מה מדובר? מרים, אם את לא זורמת, חבל. אני צריכה לדאוג? את בבית? כן. יופי. שלחי לי כתובת, אני בא אלייך. מה? לא, אני יוצאת לעבודה, שחר. אז תצאי עוד 20 דקות, חצי שעה. אני רוצה לבוא לעשות לך קסם, נו תזרמי. שלחי כתובת, אני בדרך, ביי. נוסעים במרים גדיאל! טוב, הגענו למרים גדיאל הביתה. השימיצ'נגה מוכנה? היית אלים אליה, שחר. הוא לא התכוון. מרים? עוד למעלה. שלום, מה נשמע? שימיצ'נגה. זה לא חיה, נכון? יש לה רגשות. long time no see. פעם קודמת הציעו לנו אבטיח, כיבוד. זה בושות. יאללה, בסדר, יאללה, קיבלנו מים חברים. טוב, אז אסביר לך מה אנחנו עושים בעצם, סבבה? אני לא יודע אם ראית או לא ראית, אבל עשינו בלוג כזה כבר, וזה חלק שני, כי הייתה דרישה. מה אתה עושה? מסתווה, שחר. בקיצור, עשינו ולוג לפני כמה חודשים שקראנו לו שימיצ'נגה, אוקיי? זאת הקופסה. הצופים בבית שלחו לנו כל מיני חפצים שהם היו רוצים שנעשה איתם קסמים, ואנחנו צריכים לאלתר איתם. אז אנחנו צריכים היום אבל לאלתר, האמת עם חפצים ממש מגניבים. אז הם כתבו אבל קובייה הונגרית, אז אנחנו נעשה משהו עם קובייה הונגרית. שנייה, זרה מראש, אני שמץ של מושג איך פותרים קובייה הונגרית, בחיים לא עשיתי את זה. זה מעולה, כי היום את גם לא תדעי איך לעשות. אני רוצה שאת תחתמי כאן על הפאה הלבנה. כל הטררם הזה, כי אתה
אתה רוצה חתימה שלי? שחר, יכולת לבקש, נשמה, נו. אחר כך גם אנחנו נמצא פה מאחורה. פה באמצעי. כן, מה שאומר שאת תוכלי לזהות. זמן טוב לציין שאין לי חתימה. זאת החתימה שלך מהיום. זו החתימה שלי. אבל את תזהי את השטות הזאת? בוא נעשה לב ו-X ועיגול. תביא למיכאל באהבה. תקשיבי מה את הולכת לעשות. היום את הולכת ללמוד לפתור קובייה הונגרית. את לוקחת את הקובייה, אבל את לא הולכת לעשות את זה בצורה מודעת. עכשיו למה חתמת עליה? תמיד כשאני עושה את הקסם הזה, אנשים חושבים שאולי מחליפים את הקובייה, אולי יש פה איזה טריק. אז ככה את תוודאי שזאת הקובייה שאת החזקת. את הולכת לעשות את זה מאחורי הגב, והקובייה הולכת להיפטר. וכל סיבוב שלך הוא לפי הצליל הזה. עצמי עיניים, שתי ידיים מאחורי הגב, תפסי את הקובייה, תחזיקי שתי ידיים, כן. שתי ידיים, וכשאני עושה את זה, את מתחילה לסובב. אוקיי. כל אחד זה סיבוב. קדימה, תתחילי. אני לא טובה, אני חוש קצב, שחר! מספיק טוב? מצוין. אוקיי. מתי שאת רוצה לעצור, תגידי לי די. טוב, די. זהו? כן. יד ימין, רק יד ימין לאט עם הקובייה, יד שמאל. יד ימין עם הקובייה, לאט, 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 תפתחי את העיניים. תסתכלי מה יצא. התרשמתי, חברים, התרשמתי, יש חתימה, יש הכל. ואתם אמרתם שאני לא יודעת לפתור קובייה הונגרית, אתם לא מתביישים? אבל ניקח את זה צעד קדימה, שבי. אז אנחנו הכרנו לפני 3 שנים. 10 דקות. היינו בים, זה היה בשקיעה. זה היה בבריכה בקאנטרי. היינו בבריכה בקאנטרי. אני לא מבין לפני עכשיו. 3 שנים היינו בים, לא הבנתי. אז הקובייה, אנחנו הולכים לעשות איתה משהו עכשיו יותר מטורף. מה שאנחנו הולכים לעשות זה לקחת את הקובייה, להכניס אותה לתוך השקית, ויש לי בשקית עוד איזה הפתעה שהבאתי לך, וזה צנצנת זכוכית. אפשר לשמור גם אותה אחר כך? אנחנו נבדוק מה אפשר לעשות, אבל מה שאת הולכת לראות עכשיו, תהיי מרוכזת, זה הולך לקרות רק פעם אחת. זה הולך להיות מאוד מאוד מהיר. את מוכנה? אוקיי, כן. נראה לי. 1, 2. 2, 3. את רואה שזה קצת הצטמצם. כן. הקובייה וגם הצנצנת פתאום נראות כמו אחת. את שומעת הרעש? שומעת. אוקיי. את יודעת מה זה אומר? הכנסת אותה לבפנים. הוא הכניס לבפנים! אני בשוק! אני בשוק! תראי איך זה שלי, זה עם החתימה. וזה שלך באמת. זה מתנה. איך זה נכנס לזה? אני לא אוהבת שעושים לי דברים כאלה! באהבה שחר. טוב, מיכאל, הגיע תורך. מרים, איך את עם גזים? זו השאלה הכי מוזרה שאלו אותי בחיים, אני לא יודעת איך להגיב אליה. רשמו לנו ברשימה של הדברים לעשות, קסמים עם פחיות. אז תגיד, פחי! אז למה אתה כאילו- בא לי בגזים? מה אני אמורה כאילו, להבין בן אדם שאומרים לי שחושב גזים? קצת, תגיד יודעת, פחי! כזה. איזה אחד את מעדיפה? סיליקון. עכשיו שימי לב, ספרייט, אני לא נוגע. אוקיי. אני שם אותו פה, את גם יכולת לבחור את הספרייט, את בחרת את הכל, נכון? כן. מרים, תושיטי יד קדימה למצלמה, אוקיי? אני לא שומעת. ואני רוצה מדהים. שתראי לנו את השקשוק הכי טוב שלך. תני בשקשוק! סמכי עליי, את לא סומכת עליי? תסמכי עליו. תסמכי עליי, אל תסמכי עליו. וואו. אני עושה ככה וזה משקשק אותו, מקבל. אני קוסמת. אין דברים כאלה. כמו שלט. כשאת בטוחה שזה משוקשק עד הסוף, מה עד משקשק הסוף? של החיים. משוקשק של החיים? של החיים. שחר, תן עוד שקשוק, תן עוד שקשוק גם. אתה רוצה שאני חדשה? חזק? חזק, תן עוד שקשוק. הזה? תיזהר על הכתף. זה יד שנייה. אוקיי. מצוין, מלא גזים. אתה רוצה לתת עוד אחד? לא. אוקיי, שימי פה, ליד, אבל שלא ייגעו. שימי לב. אנחנו רוצים לעשות את זה במטבח הנשום פעם אחרונה. לא, זה בסדר גמור. כל מה שאני הולך לעשות זה רק להוריד קולה, מה שאתה הולך לעשות. את... שחר, אתה עוד לא בגיל נשמה, אתה לא יכול לעשות בדיחות אבא. אתה עוד לא אני בגיל. עוד לא אבא. אתה עוד לא שם. חברים, אני רק מוריד את המכסה האלומיניום, ומעכשיו אני לא נוגע בפחיות. שימי לב. אני הולכת לבגעים האלה, אתה יודע? הוא עדיין רוקט, את עוד משקשקת, זה פחית. את שקשקת את הפחית הזאת, נכון? היא מלאה גזים. כן. תקבלי משהו טוב. תעשה את זה לכיוון שחר. את רוצה? תשתי שלוק. על הקולה. שימי לב! רגע, אם אתה לקחת את כל הגזים מפה, זה אומר שהעברת אותם לפה? בפחית הזאת לא נגענו. שנייה, אני אני הפעם לא אכוון את זה עלייך, מתן, שים לב. וואי. אומייגאד.
וזה קרה איך? אוקיי, שחר, אנחנו יכולים ללכת, יאללה, קדימה. לא, אתה מתקן את זה פה. אתה הבטחת שאתה עושה לפאנלים. בפיות, אני יכול לנגב עם החולצה. יאללה, סגור את הצ'ימיצ'נגה. לא צ'ימיצ'נגה. צ'ימיצ'נגה! מרים, את אלופה. תודה רבה רבה שהסכמת לזרום עם השטויות שלנו. ואנחנו משאירים לך את הפחיות, שיהיה לך האמת מזכרת. שאתה לא רוצה לזרוק את הזבל, אבל סבבה. חד משמעית, יאללה מיכאל בוא נתחיל. איזה ילד קטן, אני לא משאיר לך את הספרייט. ביי. טוב, אני מתקשר לנויה כהן, שהיא חברה טובה, ואני מקווה שהיא תזרום. היא בדרך כלל בן אדם מאוד זורם. נויה! מה קורה מותק? בסדר גמור, אבל למה אתה צועק? איפה את? אני בביתי הצד. תגידי, מה הסיכוי שאני בא לעשות לך קסם בוולוג? עכשיו? כי... תני לנו משהו, תני לנו איזה קצה חוט. טוב, בסדר, נו. שלחי לי כתובת בוואטסאפ ו... נו. וואי, ברח לי, סליחה. קצת גזים. טוב, נויה, אנחנו בדרך אלייך, וואי, זה מדהים. אתה לא רוצה כזה מתן? אני לא צריך את זה, אני אעשה את זה לבד. קבענו עם נויה כהן כאן בראש העין. בגלל שהקסם שאנחנו הולכים לעשות הוא קסם קצת מורכב, אמרתי לה אולי נבוא לגינה מול הבית, אז היא עוד מה צריכה לבוא. בינתיים אני אגיד לכם שאני קצת שובר את החוקים של הפורמט של צ'ימיצ'נגה, כי אני לא הולך לעשות, זה לא הולך להיות רק עם החבלים, אני הולך להוסיף לזה גם את זה. הבאתי בד והבאתי מעיל, ואתה תכף תבין מה אנחנו הולכים לעשות. מה שבטוח זה שהעניין יהיה החבלים, זה אקסטרה. אוקיי, נויה תכף צריכה להגיע. יואו! תראה מה יש מאחורי הפרחים! כמה מפתיע. נויה, תקשיבי, אנחנו עושים ולוג שנקרא צ'ימיצ'נגה. צ'ימיצ'נגה! נתנו לצופים בבית לבחור לנו חפצים שבהם אנחנו צריכים להשתמש כדי לעשות קסמים, אז אנחנו הולכים לעשות לך קסם עם חבלים, ואחר כך מיכאל גם יעשה לך משהו. מה שאנחנו נעשה עם החבלים זה דבר ראשון, נפתח אותם עד שתראי שהם באמת, שזה באמת חבל. שזה חבל. כי יש לי מומחיות פשוט שהוא בחבלים. חזק. כן, למדתי חבלאות. חבל. מאשרת? רוצה שגם אותו את תבדקי. מעולה, יופי. מיכאל, אתה יכול להתחיל לקשור אותי בבקשה? לא יודע, אני קצת חושש. כן. את זה למדתי בצופים, הייתי שם רבע שעה. יפה מאוד, רבע שעה הכי חשובה בחיים שלך, אני רואה. אם מישהו עובר פה ברחוב, נראה כאילו חוטפים אותו. תעביר לו את זה בצמיד. טוב, אז אני קשור. אנחנו עכשיו עוברים לשלב השני. קח את החבל הגדול, שים לי אותו בבקשה על הצוואר. הנוסעים באוטובוס בכלל לא שופטים אותנו. אז אחרי שקשרנו את הידיים מאחורה, אנחנו עכשיו עוברים לצוואר. מיכאל, תעשה את זה כמו שצריך, כן? כן. תעשה את זה הדוק. אוקיי. היי ובוי. סבבה. מעולה. מעולה. לא יכלתי לבוא שאתה כבר קשור? עכשיו, תעשה וידוא שהם חזקים. תן פה קשר, תן פה קשר. תן אחד, תן. תן. קשור אותו. אחלה. יש? עכשיו לאן זורקים אותו? יש? זה סגור? זה חזק? כן. כן. אוקיי. נויה, שימי את הג'קט עלייך. עכשיו? ממש. כנסי פנימה לתוך החישוק המקסים פה. בשביל מה אתה... כנסי פנימה לתוך החור השחור. אני קשור? קשור? אמ, מכל הכיוונים? כן, הרמטי? כן, כן, מרגע זה כן. אין קאטים, אני נכנס פנימה. מיכאל, בשלוש שלי, אתה מרים את הבד, נויה יש לך חור, תוציא את הראש החוצה. מוכנה? תתחיל. מוכנים? כן. 1, 2, 3. תוציא את הראש, שיראו אותך. היי. אני מרגישה כאילו אני נולדת גבוה. מחדש. מוכנים? אני לא מבינה מה קורה. 5, 4, 3. תוריד! אמא לא... מה? נויה. תראי. קשור? מה? אני גם בשוק. את קולטת מה קרה פה? אפשר לפתוח את הידיים? מיכאל, זה סבבה, זה מגניב, הכל טוב, אבל מה אתה הולך לעשות? לא יודע. נויה, עם מה את רוצה שהוא יאלתר קסם עם הצ'ימיצ'נגה? נשאר לנו חוט דנטלי, קורנפלקס ובורג. אז אני אחזיר לו את זה ושיעשה עם זה את ה... בבקשה מיכאל! אבל מיכאל, תעשה משהו רציני, לא תעביר עכשיו מיד ליד ותעלים לי שחר, אני פעם עשיתי לך משהו לא רציני. לא, מה פתאום? תראה לנו בבקשה קטע מבלוג ראשון. מה קורה? פיתגורס. הבנת? אוקיי, רציני. אוקיי, זה כל כך רציני שאנחנו הולכים להשתמש כאן באום. תבדקי גם את כי אני הבורג, גם את מבינה האום. בברגים ובחבלים ואני כן. נכון, בגלל זה הבאנו אישה טכנית. ותסובבי אותה על כן, הבורג. אוקיי, לא אני הולך להחזיק את זה, את הולכת להחזיק את זה, תחזיקי את זה כאן מפה. קבל. זה מסתובב ידני, נכון? כן. את עכשיו חיזקת את זה. כן. שימי יד כאן למטה. מה, הוא כשף אוויר? מה זה? יו.
מה קורה פה? הוא עושה אום על הדבר, וזה... וואו. אני בהלם. תשמע, זה היה אחד הדברים המרהיבים שעשית. טוב, נויה, מה זה תודה שהשתתפת? בכיף, זה נשאר אצלי הדבר הזה? אתה רוצה גם את זה? אז יאללה, קחי גם את מיכאל. לא, זה בסדר, יאללה, לא. בוא מתן. ביי חמודים, להתראות, תהנו, תעשו חיים. יש לך אוכל? שלום קווין רובין. שלום! הגענו לעשות לך שימיצ'נגה! לא, אתה לא אומר את זה טוב. שימיצ'נגה! שימיצ'נגה! יש לו את הפאנק שווי. אנחנו כבר היינו היום אצל כמה אנשים, אתה האחרון שנשאר. אחרון וזה אומר חביב. גם שמה שנשאר בצ'ימיצ'נגה זה מה שאתה מקבל. ונשאר בצ'ימיצ'נגה לא רק קורנפלקס מיכאל, אלא גם חוט דנטלי. זה ביחד. חייב. כתבו לך קורנפלקס? כן. באיכות דנטלי? כן. צריך לעשות עם זה כסף? כן. צ'ימיצ'נגה. שימיצ'נגה! תעבירי את השטות הזאת, יאללה. מה שאני הולך לעשות, אני הולך לקחת ככה כמה כאלה. יש לי הכל? יש לך כחול, יש לך סגול, יש לך ירוק, יש לך... כן, יש לך הכל. אוקיי. זה אצלי. תסתכל טוב. לימון כזה, רגע. גם יכול, אני גם יכול. אוקיי, זה סבבה. אני נושא הכלים של שחר. תסתכל טוב. אוקיי. מה אתה עושה, אחי? אתה מתחיל לקחות? לא, שחר. אתה לא בולע את זה, באמת. אתה לא בולע את זה, באמת. אתה לא בולע את זה. אתה לא בולע את זה, נכון? אתה לא אוהב לו את זה. מה יש לך? אני מת! אחי, זה... אתה אכלת אותם! זה קצת מצטקים, מה אתה נוגע? מה זה, אחי? שחי, נראה לך? איך עשית את זה? זה טוב לסוכות. אני בהלם. תודה למי שכתב קורנפלקס וחוט דנטלי, אחלה רעיון. אתה יודע שאתה רוצה לעשות עכשיו משהו, אין יותר חפצים, יש לך רק את זה. יש לך משהו עם זה? יש לי! תעשה. בחר לי צבע. אנחנו גם טוב. חבר'ה, עם קצת רוק של קווי. חבט. זה מה שאני עשיתי. זה מה שהוא עושה, אתה עכשיו הולך להכניס את זה לפה. אתה רוצה עוד צבעים? עוד 4? הכל פה אקסטרימי אצלכם. מה אתה עושה? מה אתה עושה? לא, זה מגעיל, לא רע. לא, אני הוצאתי את זה מהפה, הוצאתי את זה מהצוואר, אין סיכוי. אוי, זה גרם נורא, די! תעצור. אני לא יכול להסתכל. אתה רוצה? זה היה פסיכי, אחי. אני ראיתי את זה נתלש. אני יודע שהרב שלי נתלש. אני ראיתי את זה נתלש. אתם רוצים לראות עוד פעם? יאללה, עוד פעם. די! חברים, אני אומר לכם, תנו לייק עכשיו לסרטון הזה, לא משנה מה, מיכאל הוציא לי פה קורנפלקס. זה הזמן להגיד לכם שאם אתם רוצים שיהיה פה עוד ולוג צ'ימיצ'נגה, אני רוצה עוד ולוג ואתה מגיע גם לפה לעשות לי את צ'ימיצ'נגה. אז אני רוצה שתרשמו לי בתגובות למטה עם איזה חפצים אתם רוצים שנעשה את זה בפעם הבאה. אני יכול לזרוק חפץ? תן חפץ. פומפה. אין היה בחיים כסף עם פומפה. תביאו לו את החפצים הכי הזויים בעולם. וגם תרשמו למי הייתם רוצים שנלך ונעשה את הדברים האלה בתגובות. אז זה הזמן גם לומר המון תודה לכל מי שהשתתף היום בוולוג. וחברים, הפעמון היום הולך לאלדד גלמן. אלדד גלמן, תודה רבה שעשית לייק לסרטון, ונרשמת לערוץ, שלחצת על הפעמון ושכתבת למטה בתגובות שסיימתם. גם אתם רוצים לקבל את הפעמון הבאה, כל מה שאתם רק צריכים לעשות זה ללחוץ לייק על הסרטון, לרשום בתגובות למטה, להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון. אז תודה רבה לכם, אנחנו היינו צ'ימיצ'נגה, אתם הייתם מקסימים, יאללה ביי!